שלום, אז שמי רבקה אס, ואני היום אדבר שוב על מערכת יחסים רעילה. יש לי סרטונים קודמים ש... שמדברים על ההתחלה של בעצם מערכת יחסים רעילה, ומאוד מאוד חשוב באמת לעבור עליהם לפני הסרטון הזה. ואני רק אציג את עצמי, שמי רבקה אס, ואני מלווה נשים שנמצאות במערכת יחסים רעילה. אני מלווה נשים גם שאחרי גירושים שעברו מערכת יחסים רעילה, ורוצות מערכת יחסים אוהבת ומתוקנת, והן רוצות להגיע למקום שהם יאהבו את עצמם, והם יחוו באמת במערכת יחסים מול עצמם אהבה, וככה מערכות היחסים המערכות יחסים שלהם בעצם יהיו מתוקנות, והם בעצמם ירפאו. אז היום נדבר על למה זה חשוב שאישה תבין שהיא נמצאת במערכת יחסים רעילה. מה זה בעצם גורם לה? למה זה מביא אותה לגאולה? למה זה מביא אותה למקום של רווחה, תחושת רווחה? למה זה חשוב? אז בדרך כלל נשים שהן חוו מערכת יחסים רעילה, הם חוו אשמה. זאת אומרת שהרבה פעמים גם נשים שהן הרבה מאוד שנים במערכת יחסים כזאת, הם כבר אין להם אמון בעצמם. הם לא מאמינים על עצמם, אין להם כבר בכלל את היכולת להבין את הצרכים שלהם. הם כל כך כאילו מגיעים למקום של אשמה עצמית וכעס עצמי שגרמו להם, בעצם האדם הרעיל גרם להם להרגיש ככה, שהן לא מבינות שהן במקום קשה, שהן לא מבינות שבעצם הן לא אשמות, שהן מדהימות, שבעצם העניין הוא שהם לא ראו את עצמם, שברגע שהם יעשו עבודה עצמית, הם פשוט יבינו שהכל הפוך, שלא רק שהם לא אשמות, שהאדם הזה הרעיל, הוא הרס אותם, שהאדם הרעיל הוא גמר אותם מבחינה רגשית, נפשית, ובעצם גרם להם להרס לטווח ארוך. לכן מאוד מאוד חשוב, לפעמים יש לי מרוברות, כאילו, מה, יאללה, איזה שטויות, למה זה כזה חשוב? שטויות שידעו שאני הייתי עם בן אדם נרקסיסט, למה זה חשוב שאני אדע בכלל? זה חשוב, זה חשוב שתביני שאת הנורמטיבית, זה חשוב שתדעי שאת האדם המדהים, שהעול הזה שנמצא עלייך שנים, הוא לא קיים בכלל. שהאשמה, שזה כואב לי כל כך להגיד את זה, שהאשמה שהאשימו אותך, שהבלבול שגרמו לך להרגיש על עצמך, הוא לא קיים. שאת האדם הנורמטיבי והאדם שהיה איתך, הוא האדם הפוגעני. הוא האדם שהלא בסדר. שתביני באמת את המקום הזה, שתהיי מודעת למקום הזה, ולכן זה מאוד מאוד חשוב שתדעי. זה מאוד מאוד חשוב שתהיי במקום שאת תבדקי את הסימנים, אבל רק באמת שזה הסימנים שאת עברת אותם, ותביני שאת היית קורבן, שתביני שאת צריכה לשנות משהו בתפיסה שלך, שאת צריכה להעביר את עצמך שיעור של עבודה עצמית, לאהוב את עצמך, להרגיש את עצמך, להגיע למקום כזה שלא יצליחו לגרום לך להאשמה. כן, יש כזה דבר. כן, יש כזה עולם, עולם מדהים, שאת יכולה לחוות אותו, שהוא עולם טוב בלי אשמה. תאמיני בזה. זה היה מאוד חשוב הסרטון הזה, ובאמת חשוב לי להגיד לך, במידה ובאמת את במקום כזה, שיש אפשרות לריפוי, שאת מדהימה, שעשו לך את כל השיימינג הזה, שעשו לך את כל הדבר הזה,
זה לא אשמתך. זה ההפך, זה אומר עלייך שאת בן אדם אכפתי, שאת בן אדם חומל, והאדם השני הוא רק הראה את עצמו קורבן בשביל לשלוט בך. אז שימי עוקב, אני מזמינה אותך לשאול שאלות במידה ויש לך, ולשתף אותי ברגשות שלך, לשתף אותי בתחושות שלך. אם חשוב לך באמת, תשלחי לי, תרשמי לי. יש פה מייל, יש פה וואטסאפ, אני פה, זה הייעוד שלי בעצם, להראות לך שיש עולם אחר, שיש עולם טוב, שהאשמה היא לא עלייך. זהו, ניפגש בסרטונים הבאים.